יש לי חדר מאחורי הבית שהילדה גרה בו עם הבנות, כי הוא יותר גדול מהחדרים בתוך הבית. בגלל שהבת עשתה שבת אצל חמותה, אז הבנים הלכו לישון שם, כי הם רצו מחשב, ולא רצו להפריע לנו עם רעש וטלוויזיה ומחשב. 6:30 בבוקר אזעקה. הילדים באו, כאילו, לצאת למיגונית. פתחו את הדלת, הלכנו למיגונית. המיגונית הייתה סגורה. השכן ביקש מבעלי דיסק כדי לפתוח. בעלי אמר לו, שבת, אני לא נוגע. אז הוא אמר לו, תביא, אני אפתח. אנחנו יושבים במיגונית, ואז שמענו את היריות ממש ממש קרוב. אמרתי לילדים, בואו ניכנס הביתה. זה מוזר, כאילו, לא חשבתי על מחבלים, האמת. נכנסנו הביתה, הם הדליקו את הטלוויזיה, לא רואים כלום בחדשות, חוץ מאזעקות, ואז נכנסתי לשירותים. ואז כשאני בשירותים, אני שומעת קפיצה. וקורא לשני, מוחמד, מוחמד. יצאתי מהר מהשירותים, התקנתי את הילדים ואת בעלי. הם קיבלו את הטלוויזיה. הבן האמצעי לקח את הפלאפונים, שם אותם על השטק. ונכנסנו לחדר. ואנחנו מסתכלים עליהם במצלמות. אנחנו רואים שניים. הוא נקש לי בדלת, ניסה לפתוח עם הידית. ואז הוא שמע את השכנה צועקת לשכנה השנייה, כנסי הביתה מחבלים. אז הוא בא לפה ממש בחומה הזו, ירה לכיוונם, והוא הרג איזה אורח שבא לברית, נולדו לו נכדים מטבריה. אחרי שראינו שהם יושבים והדלת סגורה, שלחתי הודעה לאחי הגדול. אמרתי לו, יש לי שני מחבלים בבית. והוא אמר לי, אריאלה, תהיו בשקט, אני מזמין כוחות. אמרתי לו, שרלי, הם בתוך החדר, הם לא הלכו. ואז אמרתי ליהודה, הבן שלי, שפספסנו דקה מהמצלמה הזו. תבדוק את הדקה הזו, השתי דקות האלה, אולי באמת הם הלכו. ואז גילינו שבא עוד אחד, שהוא ממש קפץ מהגג, והם פתחו לו את הדלת, והוא נכנס. הנה אחי הגדול. שלחה לי הודעה, ואז היא אומרת, נשאר לי, יש מחבלים בבית, יש מחבלים בבית, שלחה לי גם את הסרטון. ואז התקשרתי לעוד חבר. אמרתי לו, מה קורה? הכיתה 17, מה הולך שם? אומר לי, ידוע. אמרתי לו, מה ידוע? אומר לי, ידוע. אתה לא יודע שום דבר, יש שם משפחה עם מחבלים בתוך הבית. היא לא ידעה מה גודל האירוע שבתוך הבית של אריאלה. והיא יודעת שיש מחבלים, אבל הגודל של האירוע ומה שיש פה... ואז אחי בטעות רשם בקבוצה, אריאלה תרגעי, הכוחות בדרך אלייך. ככה הילדה ידעה. והיא ממש איבדה את זה. והבת שלה התקשרה אליי, באמת נשאר לי. זוהר, הבת שלה התקשרה אליה, אמרתי לי, שרלי, אין לי אף אחד אחר. יש לי את אבא, יש לי את אמא, במילים האלה, ויש לי שני אחים, זהו. אם יקרה להם משהו, אני לא יודעת מה אני אעשה בעולם הזה. אשכרה ככה, במילים האלה היא אמרה לי, זה מה שהיא אמרה לי, וזה חקוק לי בראש עד עכשיו, וזה לא יעזב אותי להרבה זמן. והיא צורחת לי בטלפון, וצורחת וצורחת. אמרתי לה, היא בסדר, הם בדרך והם בדרך, אני לא יודע אם הם בדרך. והתיקון הזה פה והתיקון הזה שם, זה עבור. אבל החוויה של תיקון של הלב שלנו, זה עבור. התיקון של הלב שלי, הלב שלה, הנשמה שלי והנשמה שלי, וכל המשפחה, וכל עם ישראל, מה שחווה בשביל לאוקטובר, זה יישאר כאן. זה לא עבור לאף אחד. אפילו שננצח במלחמה, ואפילו שאני ממש נקטוש אותם והכל וזה, זה לא יעזור. מה שישאר פה, להישאר פה, לעד, לעולמי העולמים.